יישובי ישראל, כולם אהובים, נתחיל לומר השמות, כולם אהובים, כולם חביבים. הקדוש ברוך הוא ייתן רבי אופיר אביטן הצדיק, מוסר נפש, אין לו לא יום, לא לילה, נותן את החיים, אם יאמרו לו לקפוץ מהחלון, יקפוץ. רבי יפתח הצדיק, האדם החכם שבאשקלון, האדם החכם, מי שרוצה עצה טובה, ילך ליפתח. יושר, ילך ליפתח. הגינות, ילך ליפתח. מידות טובות, נכבה אל הכלים, לא רוצה כלום לעצמו, רק בשביל הכלל. איש ציבור אמיתי, בלי איש ציבור במעשים, אבל שליח ציבור במעשים, בלי פוליטיקה, אמיתי וישר. אנחנו חושבים זה המתנה שהשם נתן לנו מבחירות שעברות. מבחירות שעברות באשקלון, רק בעיות קרה לנו. דבר אחד מתנה קיבלנו, את יפתח. זה היה שווה כל מה שהתערבנו פה. יפתח זה היה שווה הכל. הקדוש ברוך הוא ייתן ליפתח הצלחה, אמן, וברכה, אמן, ושמחה, אמן, וישועה, וכל הטוב בעזרת השם. אמן. נדבר קצת על מידות. התורה הקדושה אומרת,